תורן השתיק, פרשס עייקב, תושים פה את דלת. אינכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על חמש. אינכם עוברים כרגע בשידור. בסיום נתקו את הקו. אפשר לומר אפי שלהם, זה זכן צהל ישיס. פשוט יקל שפעת, פשוט זה פשוט זה משווח כעת, אפשר זן גזין תשתק. פשוט זה זכן כרד פרש סייקה, נוח זכן, אין כאן עמוקם לערך. נכתן גרעת בד השיר עם הפיברית נכתן בד הטיימנו נראית פינדיני פין גזמוס דיברי אקסיבים בלושן הווי נראית לכם שרנגה יצנוח אמון לגן צריך את דיבר בוסית את דיבר אקסיבים אבל כמובן הם סידור עלו של נהווי גדוי לספציות השמועים את הגיזמה ובעדיין אף השתי צריך לעשות הפשעת בסוד בגלל זה רכות השמאס בתקס בסוד היא לסתכל מה משריכתיק באמת שנראית בעריכס אבל כמובן אם פשעת עוד עושה שכם פשעת אם פשעת את זה בדרך גיזמה אז זה ידוף השידה נזח ומוסי בדרך גיזמה זאת אומרת שעשות הפשעת או בסוד שכם פשעת עם פשעת איז דו סינטר שבקסב, עם כל שקנטר שבעל פה, וסדמו שלו סידור דמאמור הרב בברבחונה, וזניש דמרשו, כמה נוסן שוגם פזיך עליין, אבל דמרשו זוג בפיירש, אז תקן שבדרך הפשט, בדרך הפשט תקיים שגן את חמאס, סעל את גילים, מסויד את סגיונים. אין הזו יביא דמרשו זוג תוכת, ודרמורת, מיטה לשוח טביעים הכפירים, זוג דמרשו, אפילו ששתה את קהילי ופרניסך פנהלוכה, זוג דמרשו, חס ושולים, סבדרך גיזמה. איזה עבד את איזה ששתה את עובדי מלושן, אוטוס הפשעת ניסות, או ברים פשעת, איזה סניש כפשיט, אין חס ושולים ואיזה זוג נעשה כפשיט. עזך, מוסמצ'ן, נכתן, בדשיר הפברית, ומפורגלן, דמשמר סלוזר אין לבנדיק, אין פארדם המדוגרת של אוכל דמשמר סלוזר אין לבנדיק אופידיש, אין חס אביסל אין בסמטרש בלי חידיש, אביסל נוח אמול, איבא שמיס נביסל. דעניין, פארדם לזוג האינטסנט הזך, ועושים מלאכים כבני האדם, פי רב קוק שטייט, אז מתמציע גבין, סילות, אין דהנגליש הממשולה, אם זה מציע גבין, אז ביידה, הרב קוק, מיטרב ינקב מאייר, זה הרב הראשי הספרדי, ביידה ריפן זה הרב הראשי לארץ ישראל, ובמזוקנה יש שניים מלוכה משתם של כסר איכות, אם זה גולד גיימד דקובד, אז זה ראשון הציע את הספרד שהוא, זה לייסן הרב הראשי, אינר זה לייסן ראש הרבונים. אם ראש הרבונים זה לכל ערכי שבו, עוד תרגזוק את הזדה, נכן יש גם כמה סחבת בכלן חווי הרוי, כן, שרף את הדורת, אז לאחר זה נגבי את הגבלים, את נזל בנתית לרב הראשי. אבל חשפי את הרגזי ננענדר מסמכים וסוברים את המלאכים כבני אדם, זה את מיוע וסטוס, אז עבר הרב קוקות נשגבולת, אבל זה מציג ואין דה תפקיד פי ראש הרבונים, שם הרב ינקב מאייר אין ארץ יונגן אימן, זה את נתקי כלוב עד הפירמס,
הרבי ינקב מה יחס מצחרו של רבונים? הנה יחס מצחריו הראשי, דוסי במקום גדולוס לפני רב קוק, שומע אותו מויסן וסניסוי, ויסגן אוסגלט מידם סגמנט הגויס המלך השם צבוק עשו ואתה כמלאכים כבני האדם, דין לפין דרכי עסקות מלטר יפי מנשטחקייט, וסגמנט ומפהרלס. זה זוג תהיה נדרה בזה המלך, זוג תהיה המלך וייסך יש המן ג'יכרני, שבדי גרויס המנשן, זה נתקי גבי מלוכם, או בדעות מגדב זה המנשן, זה נתקי מנשן אחת. אוף השידן אינטרסנט המעס, ספיר רב קוקוס, גבי פצאיינו, זה שלף יצ, אבל יחביל יצ נוח, צוריק אני צידי עניין, הוא סחבון גם מתנזייד למשפיע הסלוזו, הוא סלחויר ידרפטר, רב נפתולי צי בעוד השליטה, פין דה גרויסה ממשיך את דרכה פי זיידן כשהוא, ואם הוא שמחת את דהל לדהל עניין ועושה קשרות עם זיידן, הוא שאיר פרק טינטן הקשה, עד הזיידה פריז לחויר מסבר ומסויר פין דריימול ואתם, ואתם פרי רבי, ואתם טיל עם המלך הסכם עם גוי קודש, ואתם הדווי כמה שם לוקח עם חיים כלכם היום, עד הזיידה זה הרשם מקשר, אבל דה קשה איז, אז אונס, קיקטוס, ואייפטון אונס, גייטר דו מזבזן דה פסיקים פסוי סוסיס בשם, אם באקדם זה מזבזן דה מסויר, אבל הקים תשטריק את סוסיס בשם, אין מזבזן דה סוסיס בשם אקסטר, זה מה צ'ינגרת, אין המזבזן דה מסויר אקסטר, אבל סקיק נשאוס עשה קשור, יש רב דופי את הדות, אז כנראה אסיף אל תפס דות, ודרם מסיז, אבל דשוור זנגזין, תסעוך את פינדה, גרויס וממשיך את הרק לפינם זיידן, אירות האנדר ביר עבדי מסויר, עם וסטוס, עד אז גייצי זרמה מעניין, איני בויס העניין, עד סידי מה, אז הרציג את רופנדוס את הדייד אורך גמיינט, עד סינוך הווייג, אם כן אפילו מה האיים ויג פינדהם, אין דמלס, שתים תוסתק אז יו זה הרגית, מתנסוי סוסי בשם. ולכון המנוח המול, על ריש ריש מלאך נחנו. וד הדייד הזוג תזזוי. וזייד הזוג, אז ואת אם פריר בי, הזוג תה בנחום, מס המגדר, שגוון הזה חקיטס, ודגמו זוג תנסן אדרום, זה מגזוג, אז מזף משברים כאן קינדמר. גויזר זן אמות נשחסנה, מיילה צריך זן אוס כלל לסוד. הצערי בגן הזה חצור, עשי שווירה כאיתם סיידן גן הריבה, ובכפיכו מסמיק דה שכמעט צווי תורזן תיו, עשמי גאית הריבה בוח נזגש מייס, אבל זה יפה נדף מחם פעיל לסוד זן אוס כלל לסוד, נדף נשתם לנו. כמיבן, שאני נראית עד עושה נשכי פשיטה, פשטי צריך את החזר למוס, זה שום גנימן, אבל אפילו לזה אם ספסטום אוכל שגמיין כפשיטה, זה גמיין, שאני מסבר גמיין, זה מגול צווינגן, דמי בשנקה ויוכל, אז זו מיזן בונד בבית המקדש. וחזר למפשטן להם, כן יש צווינגן, אבל בבית המקדש שווירם אוף גיבות, משיך את קימי ומדף, אין אני שתחיק את הקץ, דרעי בשתווי ספינג וצרות סיטין. בכל מקרה, זה מה זה גיבות, אבל בעצם כאילו עד אין דנו לבית המקדש, אי זה גם צוולת הוולת, אין אני שתוולת דף נשכן כלל לסול, מה אלה נשתוק הוולת, דף נשגונש. זה דזי דניין, אין גולס, איזוך דו הכלל לסול. יש לסול הכלל לסול, נו, דהיד אמר תפקד אין גולס אוכת וזה תהיין. אבל דהיד דף נזן, דהור לגויים. חסוק זה בטויס הסביר, אם דרוכה עם הקדושה כמו שגרית בעריך הזה עם כוח המגנט, אבל דהיד אמר זוהיך גם איזה נצול, איזה מי שצריך את הרב שיבוא אליו, ראו דו אחזו שם שם, כי בי סיבי סטפיל יקור אל כל העמים. פין דגן סבל קימפמץ עם כלל לסול, אין דכלל לסול, תיתה קרוף המויד יגה, אז דגויים דן אוכת, אביס לחי שלו. אין אבל דהיד נראה לי שואך, הסכימה לי שדה גויים צזה, דף דהיד נראה לי נרים בנדרן דגן צוולט, זה הביס למשפיע את הנבדה גויים, אינה זוי ציברנגן דגיירים, אין צימר לזה נדעה לנשום את הנדוחס, נדעה לנצוע את הסקדש. איזה את נטיל ממלכס כאן, אם דהיד נראה זה ויקרן, דהיד נראה זה והמלך, ידר אין זה המלך, אבל ידר ידר זה המלך, אבל גביס העבוד עם גביס הגויים, ואת נטיל ממלכס כאן וקודש, אז אפילו אין גולס, אום דהיד נוח את התפקיד, מי לבאתם פרי רבי, אפילו אין גולס, אף נוח את פרינג קינדר. וזו יום זה תפקיד, אבל אם זו כתב, ואתם עדיי כמה שהם לוקח עם חיים כינך מהירים. ואין דה גויים זה, אין דה גרויסת וייקס ודהיד נאום, אין ידע מסיר הסנפש ודקיצה של יד, איז מחת סוזאי אוכת אפס, אפס השתיק להשפוע, אז נזן הביס לחי שבר, ביס למנש לחר, אין ביס נפס המינימום ביס נסדו בשפר דוות. נו, לפי דהם, אם זו השתים תסמד את סוי סוסס בשם, ודזאי דה מסבר, הדחיד אישיז, אני שנו, תוגה נפשי ולקאי, אז לוסית לו עדן השום מצח פריים את נייבשן, לא זאת עשוי סאוסי, שדגיף את שחוך פריים את נייבשן, רטה דגן צריך את זה נדם, אבל לוסית דיקה דגיף, ודגיף את שחזוי גמיצ'ת, זה דבר דה ארש, דיקה שחק עם צח פן גיף, ושגרת בעריך את לוסית תחס נדה אלף השביעי, אבל עבד אוי למען השומס, אוי למען השומס, או בתחס נדה אלף השביעי, זה תחייה סמי, סמכיל יד הגיף, זה לא חתננזן, אבל סיכים צח תקף הרנגיף בעיקר, ודרגיף את הדגר בת שוור.
כן, יכן שמאזן ציפין אדם, שנקראת אופת השיר אופידי, שנוח פת השיר אופברית, נחת נחת, וצחה מזבר בן אגן צריך לסנם. או בסכבי לא מכיוון צדם, התרדקה שאיז, איז, דוד נוף השיד לנזח, המסכבי נשו, האנגה יצדם, אין דמצוי סוסס בהשם, על דרך דמיילינג ברדיצ'בר, אין יסוי דספנטניה, בסכבי נשו יצר האנגה לנדם. אבל זה יקר איז וסמרבי נדו, און ציקים הם, וזוי דסקשור צדם הסויר. יש לו מראה נדבורת את השוויר זוג טוב די מסויר, אין מצפית המקש הזה הנסות אין שייכס, אין דם מלצאות עושה קקשר. המשוויר זוג תזוי. אז ואת עם פרי רבי, הלואי צימלי במשל צדוי, כמי מח שמו מדנות צריכים מדעה לחבר'ה, ובזי כאילי דגלוכם מדעה לס, כאילי זו מנשחס אין איזה, כאילי כדוי של נגרס את השמוץ יגי אינגן, נגרס את הרשויים, נגרס את הבלוף הזה, נגרס את המנבולים, אבל זה כאילי. אבל בעין צזכית סימוי שרבן דמיפך הבריא עבודות טוען איז נורמל, דגרס את הצדיקים, דגרס את הנביאים, דגרס את הקדוי שמסיש כסתיר, יפקרת מקנטין על את בום הגשמים, אם איז על עצמה לעצמה איבא שאתה מפקרת, יש כפריש שסמתית את בום הגשמים, ומתית את בקדיש ותאר בדווי כס, אין תפקרת, מיד את בום הגשמים ודגרס את התקינים. ומאילה, איתה כבאתם פרי רביס, יש קשים פה בן צמחם פרי רבי. נו, באתם טילי, ממלך הסקרן עם גוי קודש, המפיוצר בקדישה. איתה כבדרמך זו קצת, הקדישה היא, זה תפשט. הסיניש נורא אמצוי, זה אמצוי, ואתה מטור, דווקא מדדור מגשפים, ואתה גרסת תקינם. וזוהי, אמרתם לדעי כבשים לקייכם. אמתי דעה לזכם בדוויקס, איז דמץ ואתה כפינם בגרויס לזכם. אין יש כפבלן צברין קינדרנס, יש כפבלן דעה לדבור מגשפים. איז וסטוס, איז דמץ מדיים יסוד, שתים זה יגיד עשה יסוס בשם, אבל מרד מתקביל את הכדי סמאת גישן, אשר אקל בורו לכבו ידוי, עד את בורו מגש פי מזוך לכבו ידוי, אוי בזוי, יש את הכזה יגיד, אז מערבת מדגיף, הסכים צריך את הכדי סחרף הדגיף, עשה יסוס בשם, נשנות אין שום מדגיף אוכת, ודו סזן לוס את לובו, בדי לפשי. אז בזוי לייק פנען די ורטר, אין די ורטר אין דם זיין, את הכדי זוג דזי דבסטוס. אז ששתיית נשאר עוס כלו, עבדו סמיינטר. אז באתם פרי רבי, אפילו ברחוב, איבאתם תילים לסקן וגי קודש, ועל דפשעת איז מדיים ודאיד נפיר נזר בקדישה, וסעדים על גרת נחת מדה שיר בנחת, עד איקר יספאלס ודגויים חף מפניין, ועל בזי דגרסת צדיקים פניין דחסידים עושה אילם, אבל מחן דבורם גשמים בקדישה די מושג הנשתו בזי גנס. יש לי גרת נחת הגנס צריך בדה שיר ובעברית. לוסי די ייחודיות פניין עד איד נכן עתין דבורם הגשמים בקדישה. אם פינדאים וזוואתם תילים ממלך סקאנים, פינדאים גוי קודש, פינדאים חף מזי יספאלס, ואתם הדווייקים די אינטים בדווייקס אפילים דבורם הגשמים, פינדאים חף מזי יספאלס. יאוי בזו הייתה כזה אגיד, עשוי סוסי בשם, אז לוסי דו את ננו דנישנו דנשומה, נו דגיף אוכת. אוקיי, לא צריך לשמיסן, את גיין, אין מיצה סמלת, האנטיגי מיצה איז, של ליטרה של המייסי, מיצה טוב כפתזוף, לא ימוצה בחומצון של הדרש של המייסי. ווסי דרש של המייסי, זה גנץ מורכב, גנץ תסבוכת. בגמור הזוג תנסנדרים בפשטס, שזה אמרי ועצמם ולום בסקבורס, כדאי שיהיו באמס להגד למשיעי של ארס נשט, אין הגאי את שלוף מנחתם בסקבורס אונקנסן, ומדיים איזה כאילי בקדיש, מדיים קים דמס, נזוג תמוסתם פרי. ודאים סתם שיגסם. אידה שאלה איז תיסאיני פין קדישה, תיסאיני פין תימה. איזדו ברנק תרינטם בפיירש, הספקרת כדאי שתישרו לבריח התימה. אז אם מבייס נוכנה בסקבורס, נו נשביסן דריים זרת החיצוינים. דפר דרי הקודשי המזר גם מביא ויינג הצגייני בסקבורס ודרי בסך תמור ורין צרוף. אבל אני דוח תעזדו העיני נדם צמחן תחבילס והשבועס למס להגד למשיעי של. כמו ויברינג דו אינטן, אילס ניש כנניון לפי כוח הסקדיש, אילס ניש כנניון לפי כוח סתימה.
אבל אל תתנזן, אפילו סזם את נקוי הקדישה, היא דרך של המייסי, היא נשדף כקישה, דרך של המייסי בכל מקרה, אפילו לי יסיע סזם בדרך הקדישה, היא תסוף את הפרובלם. אבל היית אף פוינת אנצי מייבא שנשציג מייסי ונשציג אין המשת. אל תמזן. ידעו ברנק תדעו תקיינתם, אז דו הזכר, וזה זוג זכן, זה מקטר כתויר, זה אלס ממש קישף מזכן, אם ואויסי משבו אסלמש, יהיו ממש בחלויים, ויגדו על שלוסי. כימתו זוג תרסימר, ואין גזח הזוי ודאויף, נבוס תחיליק פין דויר של המייסים מדאויף, קודם כל דויר של המייסים באויפן כלולי. אויף זה הגביס לסורת קישף, דויר של המייסים באויפן כלולי, אתה כזוי מזוג, אני אצייר אפילו סזם בדרך הקדיש. איזה גוי פשט סיב על דר אויף, יזבאו כצנוסי בחלויים. זה משבי אסמס, וזה עשר שינדלת, פייש, אוקיי. או בזוג צוואתם על דרך הפשטי, דאי צעזוי מזוג, אפילו לי יסיר סזם דרך הקדישה. דאי צמזח וסר מטריח, דנפש המס, דנפש המס, ינבח דורת אינגניידן, אברינק תמרו פינגניידן, אז עובדי ולד וסטגרס תצרפה דנשומה, ונגנב עלי הדף הפזיס, נרץ עם היבש, ובוד הפסידוס. אם בפרט, או בווילם פרגן, זכם וסטיץ החויבן, דו סזעיני וסזניש כאן חיץ, סזחיץ פמנט שאותש כרך סזוג וסדו אויבן, איזו מצער דמי ראשון ועל ראי בשתוויניש וזו לביסם די ולסטיץ החויבן, במיפלם מוכל תדרש, דו סדיני פין דגנצה מסה שרבר הנגוד, בכל בי סינימני ואין כאן עמוקם לערך. אין זוג תרוכת על דרך הסוד, על אלה מייסים, זה נמסירים לסער וסייס דימו, אינר פשו זה ארז במינה וזה, אין דרמן שבדי השבוע, צווינג דרעי בשביל זה מחן זכם וזכם וסביליניש, אז דרסר מיז משחרר זן דמנפש המס, אז על אוסקים מבוז דרסר ביליניש ודרעי בשביל לא סטניש, אין דו צווינג דרכה ויוכל אז המיז הרוס שיקנו. דפר טורניש דומן שמח קשים פעילה, נשפין קדישן, עבד אין שוף אנדרווגן, צי צווינגן, אנשום אפי אין, אלבד זה לרוק ומנדו, ועדי דפסטי פזיסנרוס. מדף לוזן, דרך הטבע, זכפירן, לזרום עם הנהגה, עבודי דפסטום, עוצת רעי בשביל גניק זן הווגן, לא זוב דמייסים אפי אין, אלבד, נשכן טאטן, נשכן זיידן, נשכן רבן, נשכן אין, נשכן. אין אדמן שטיטוס חדשו למיד סגור הער, ואובן, גם במויסה נפרמני, את נדרעי בשביל מנג'ן, אובוס אב דרוי המאסב. אם פשטי צחדה על הזכנס פושי את יסוי דסי אמיני, ודוס פייל צינטום אם תהיה עם השם הלכיך. ברינק תדופין דריד ואז, אין תסמת הזכר, וחיין רויסי לאחד מן החכומים, שוי משביע סחוי לקשי גויסס, לו ולאגד לבחלוי מה שצורך. אל זוג פרדם גויסס, אז נוכין את נצוונציג עד השטרבם, יזכים הרוב מזוג מדי סדס. זוג דריד ואז דוס תום הנוח נשתין. את נשבקים מקמלכס ועל הנשכן דרש של המייסים ועל הנוחש כמס, או בלמאס ידוס דזל בריין עבד ידוס קייגן דרוס נשם. פרק טרינט נדוח הקשב ודגמו זוג תמברוכס פנדר חוסית וסייגנג וזמבה בתם אופגריק נגנג השלוף מוישון לבנחתם בעצה קבורס, אין עוד גרד עצווי ריחס ונשאל ריחס הנשון נגן איידן, זו הרזכר וסליידר גפין איזה דורתם בעצה קבורס, אותה גרד בצווי ריחס רד ניינם את נצווייתם, וזו מגרץ מאחורי הפארקט. יפרוס דורת מגמן. זוג טוב על דרך חוסית, אתם שגיטים קשים פעיל אצלם. איזה שגנג נדים בייסה קבורס ועל אביל ויסן זכן. איזה גנג אבל אתם שכן שלוף נשתי בין שולם בייס, איזה גנג נדות במיקרו את הרגעי את זכן. איזה היה מוכן שפצייל, תהיה רגעי את במיקרו וזרת מעין אבן צווית. נוח עזר זוג דרונג ואהוב, אבל דוס מיילי כם פשטיין, או בזוג דרונג ואהוב, ווסי יושבר, ודגמור פצייל דורת עם ברוך עשה אנדרי מאסף נשמיל. וזמות מפקיד גבים בשמיל סטאט, זיזה די יסמה. הנה, נבח אבק פליסלינג, נות נשגעום גיוק צזוג מפרד הקינדר, ויזה נדה זיזה די יסמה. יצ, מנש נאמר את שמיל, אז הרי סטוף דה זיזה די יסמה. ידעו סון ז'אן כחיל לשם, בוס תתמדו. איזה רגנג ניבי סקור, אז דורת ודותה תליקט. הנה עוד גזוקט. יחדף אום אבא ברבא, דותת אפי שמיל, מנתת, יחדף אמום. שדופס אפשר צזבחינה ודריס וחמוישה ונפלג אין אופנצין הגבולת זנטטה או דובר זנרי בסלקימן אותר נוידר גבין הצדוקה לילי נשמאס די נשומה וסגאי תזוג ופזנטטן צפה זרם פיימס איז אז הרידו. הקבונן איזה אותרית הדף הוא מנעבה ברבי אבי דשמיל אין הזוי וזנטטה יקים אין אותו נפרק ביזה נדזיזה די אסמה אין אותו נגזוק. נו, יספרק תרוך את הקש, יפרו סידוס נשכן דורש של המייסים. אין פרדון כבר, ואילי, אתה שגמח קשים תחבילס. אתה יודע שגמח כאן תחבילס. אתה יודע גמח תחבילס. כן, די סנדח הזה גאיתף מייסקבורס, נפרק דוויז מנטט, נו, סייס יש כאן תחבילה. אמרת התחבילה פין קישף את רזיך המתון, שבאפילו אמרת התחבילה בדרך הקדיש, או בתחבילה ועושה מכריח, איזה פרובלם. דוד תרגזוק, ירצו ירעב יעשה. אין חיצפינים לזכוכת לטוי וסי יסוימים, אין סיסון ז'אן כחיל לשם, אין סי לטוי וזנטת נעליין, וצורכין.
שחנור ברנקטר ונגדם ספרנק פריר צפינדר דבז, איזה שחנור פסקן בפיירש, הממג יום השביל איזה נחוי לזולקים מנהם נכין את נצוונצי. אבל דרן זה נחנור דור של המייסים, אבל הרמחת אז כל זמן ונלב, נכן שכה פרובלם. יש זוג קטן את הסנטה חידש, ויש מתיר נפילי לאחר המויס, או אימיין המשביל גיף של מס, אילו ריחוי. סדוב זוג נעזח, בסמדים ורד פעם פדה לקשס. הדגן זה פרובלם פידור של המייסים, איזה זוי ואויב, וסידו אסבור את זוג באויב, תקדור צידוס קישה, אבל זו אסור את סיזום באויב דוד לחבזוין טאנן, אז מראית אפה אויב נע, אז המחת לי בדיק דגיף ממש, אברנק תרוב בנשום מצריק אין דגיף. ידור של המייסים, מי נשדף כאוף קישה, אפקן לנו פה אויב מפין קדישה, או בסיד אוכת אוף די וגע, אז המחת לי בדיק דגיף, אברנק תרם לנשום אין גיף, או בריזדף כזריך בריך הרוברינג על הנשום, אם פשטי צריך פה אויב מבדרך הקדישה, יזדו וסטן, עדו סיבחן שקשים פרובלם, דם כי אם פשטי אין דעל וגע פצדיקים, וזה ממשך מדי נשום, סיזדף כזריך בריך, אבל דו סיניש כאן דור של המייסים. יש למעשה זוג קצת ויש לזור כשאוי לכם מלכי וראו בסצדיקים שלא יבקש מהם שימדו עבדה ובכלל עבדה של המייסים אבל מיטר לספר לה אצל המייסים שיבקש שאולי נרחמם מבית פרד המייסים זו בית נפעים זרחמם וזה נשכם פרובלם כדורים רייש פרק בי זה טאנס ונוהג בכל המוקם בכל זמן בזכור מנקייבס ואוי ואוי ואולי ירוס ומאס אלוהי כמצווה לבקר ראו וכיבר ראובס וכיבר צדיק מליט נסדוק ועד נשמוסם דוד אף ומגי ציקיבר צדיקים. ציממיק זכוונטן ציד צדיקים עליין, צימיתון נשרדן ציד צדיקים, דברן צימאייבשן בסחיס צדיקים. בדרך הניגלז יהודי המתון נשפונז אני שירות אפילו ציד צדיקים, זה הסדור של המייסים, נורדן צימאייבשן בסחיס צדיקים. או בדרך זוהר הקודש ובפייר שעשין שכם פרובלם, ועל צדיקים במסוס המקירים חיים, הנה זוג תוס להלוך למעשה ממש, עד עושה איסין שכם דרך של המייסים. הם מגרדן ישירות של צדיקים עזבוס, תפשטה איצחה, אז זה נרד נצימאי בשל, תפשטה איצחה, זה כן נגרון נשתין, אז זה נרד נצימאי בשל. הסתכנות של צדיקים, או בסתם ציקי וראו בסדסין שזה פושט, בצדיקים, וזה נזיך הצדיקים, אז הם מגרדן נשתין. אין אלס רטמן בדרך הקדישה. אין אפילו בדרך הקדישה זה פרובלם. אבל אפילו זה בדרך הקדישה עשי משכן אויב, או בדרך של המייסים לאחור הפרובלם אפילו בדרך הקדישה. זה גם סתר איזנו בצדיק אם זה עשי משכן מייסים. אוקיי. איזנו חזך. וסמדה ביסן. אדמן שדרד בזיכן שטיב צידם צדיק וסי לב קשניש לוסה שאל לפנה ודזורה. ועל אין אפין דין אין יונים פין אבוידס וסיס וסיסדר כל עובדו בכך, לעבוד את השם, עבוד את זה תפילה. שלא יהיה לבד רואי לספלל, ואין איזה לוסי רואי לספלל. איתו מראית עצתם צדיק, איך תשאר לפני עבוד את זורס? זה נשנה דור של המייסים. דיגן סעת הריזנור בשסר גאי תופן קייבר. אם נחלת סעזוי ועלי בדיגר מנשא, לא דיגר, מי גאין צעד דוקטר, מי גאין צעד בדיגר צדיק, מי גאין צעד אשתור בנה צדיק אוכל. או בבזיכן שטיב, צי בזיכן בסמדרש, מי גאין שרד נורצי מייבא שלנו. אני שזה שאל אספין כפירים את עבוד הזור הממש. אוקיי, מה ביסלו, אין זה שיר השיר, בספרטון גויים, מגירת נכתן, פין דה שלוים המלך, בסעוד גאט, שעד בשלוים המלך הזאת גאט, שלוי שסלופים משולים, אם באי שיר, נגינם את הגאט, חמישה וולף, את הגאט תוזן פינף. דו זה היה אינטרסנט, מידו טרסט מדי זך אוכלת, בדם צפרדיה. מה הקשר שלו עם המילר דגרס דגרויס הצדיק דחוכה מכל אהודם, וסער באמס מסיג ונגרס את הסוגס, פין משולים, פין סוידס, פין על הזכן, מה הקשר צדם תומן החי דה צפרדיה, וסמטרסט ממש לזל בעניין. וזה פשט פינים. נו שתיית עם פרק שיר, זה היה אינטרסנט זך, אומר חכמיין עדו את מלך ישראל, בשוי שסים סייפה תהילים, זו חודה תאולף. אבל נשאר גבול זכרת נגרויס, אבל המנש, נור המנש, זה אנגי גפן עליהם ודר ברמות חלוזו קצת דקה מן הדקה. את מסליר לצמחת דם היילינג תהילים, דה איך סתזך, דה היילינג סתזך וסיידן סתזך מחזק, מדי מזמן אלס ממתיק, או תרגלו כפן אייבשן, דה אוסטה ברי ודה בשפן אין דה ולט, וזוג שיר זה תשבו חסיו יסר ממני, אבל דה תרגון שגורות מדהים, את גורות מדהים, מלמצחיזן, דה צדק פסלת המולגד לספ
באויסטר שור נזדמנו לו את צפרדאי אחז ואומרו לדרייב שאתה נשיק את הצפרדאי כדאי, את אנשי ארמפן חדשון מן גב, את נרייב שאתה נשיק את הטום הנחאי הצפרדאי. אתם דו ודאל זה חש גרויס, זוג תתילים, איך זוג שירה ותשבוך הסמר פנדיר. נשנו דוס, נו ידע שירה וסך זוג, בזוג איך עובדים דרי תורנות משולים, זה תחדין איפה שלם המלך, זה דרי תורנות משולים מדי תורנות פינף שירים. אינישנו ריחות דגרויס הסוגס, דוס תקי ורב נחמן ברינג צפרדאיה, צפרדאיה, סא ציפר וסאות דה, סאות הסוגס. נכוונו איסק נגרויס המצווה, במזית פי מסירס נפש, ובמזית תקי דורתי מצרים, אוכל זה מגעת מסירס נפש, ובקסאי דרום זה מסירס נפש, ובו זה מסירס נפש, דגן צזחס, אז הגצח הבק מזולם אופסן, פרזכר וזה דפן אי מסן, עברית מפינה סוגס, פי מסירס נפש עם מצרים, פי מסירס נפש כסיידר, אין, דו דף מזוגנו, נפרוס את התומה. הפרובלם איזה בו צפר דיה, דיה הייתה כסוגס, או בדיה נוחה זכה זה וייסטפיניהם. דהר לגרוי שזכה מסתית וייסטפיניהם, ברגע די וייסטפיניהם, איזה סגור נשוורד. או מדוס גבול דבר זה פרדו בדה מלך. תגרס תזכה מדסתים ברגע די וייסטי, זה הלס נשנו עושים נשוורד נוסנו, נוסנו, סיבס עוד מייפני שום מחלל. נוסע שייה ושם יוכיח המגישל דו בדה מלך ופלץ, זאת גבייתם דמי ושנרתם ומפינגאווה, או פנגשיקתם סעודי צמרתם ומפינגאווה, נזו בלב מבטר, תמכינה פיוונוי חסולייס ולא איש, תמכינה פינדו ודקות. נובו סיבלב דו הביסטי אינטרסנט, ויקים די זכם וסשתית לחוי רב שלם המלך, ויקים תזדות צידם צפרדאיה. זה דו צפרדאיה, איניש כאן סתם החי, מזייתים דה פיירק שיר, ובוזוק דו צפרדאיה, בור רשיים כועד מנחיסו דו הנבואת, יחידה ילואה, לוס דה ייחד פין דה מלוכם, לוס דה פליגלם פין דה מלוכם, דה צפרדאיה, איניש כאן סתם הזה, אבל סיתום הבנגדאים, ועל הרעל צח גרויס יגנב על הווייס פינם, ועל הגרויס הסוג הספיד מסירס נפש וסתית, הווייס פינם. מטרפת, עד ראיליגה שלוים המלך, עוד מסקנו ונטיל הסיודיים, מטרפת פינדר ווסי מזלדן נטיל הסיודיים ווס ואירת המגלגלין הצפרדאיה. ועד הצפרדאיה דוסי תקי דגרויס הסוגס ונגרויס החוכמה ורבייס פינם וזזל עם הזה פישלם המלך וזרבייס ניש פינם ונביל ניש ויסי פינם. אבל זה גורניש, דעני וזוסת מקבל גמי פינס הגרויס נטטן. ממילא יזבדרזל עם הזה זאוך דודי על הזכן, אבל זה גורניש ואירת על הרבייס פינם. זדזל במדרייגס ונזל בסוגס ומדפיל למסירס נפש לרבייס פינם. ממילא, דרת הכסף מזלגל ונטיל הסיודיים, ואת נסגלגל, אין דזל עם הזה פישלם המלך. זהו, מגיע לציבין, זה שיר השירים פנן תוכת. מי יצא שם? לידה לידה מורג מי יצא שם אין אמריקה, אמא ממשזן, פרש תשוויה, פרש סייקה, פשידים שאני נגיד מזה פרשה, אין דאנדר אבוך, אמא ואתר גיין, סידם שיר הקוביה, אין שיר השירים, מי יצא שם? דרייב שטרלפן, אם יצסמי לך ושטייצך, זוכר זה נצא לי ישיאס, מזול קנן, פונזן, ישירות סימאי בשנון, ודמור עיניים זוג, תגנצה אבוי דפי נמצא דקי, סימקרב נדמן שסימאי בשנון, או בסוף שדור, דרצאתי כן יש אלפן, כן יש גורן, שונות דרייב שטרקן אלפן. פונזן, ישירות סימאי בשנון, אין אני שדוס כפירם את אבוי דזור. אין דרייב שטרלפן, כן פונזן, ישירות סימאי בשנון, זול ויסן דה לזכן, אין דרייב שטרלפן, ברוכניס וגשמיס בכלל ובפרט זה מאוף גרוכניס וצורסים של הריבגניק וזה איך זה נצא לישיאס.